קוראים לי מאיה, ואני אימא לילד בן 9 עם תסמונת דאון, ואני פה להציף, נכון? אנחנו פה להציף. היי, שמי יעל. אני אימא לילדה מדהימה בשם סופיה. אני מירית, אימא ל3 ילדים מדהימים. מתן שלנו הוא ילד מהמם עם תסמונת נדירה בשם Green to be. אני יצחק מורסל, בעלה של מירית. אני אורטל יהודה, אימא ל4 ילדים, ויש לי ילד עם תסמונת מחלה. נדירה, יתומה, פרוגרסיבית. אני רגינה, אימא ל2 ילדים, אילן ואמה, שאמה היא סבלת מניוון שרירים. מתי הודיעו לכם? ב2.5 הודיעו לי שיש ילד במחלה נדירה, ושמיים נפלו עלינו. באחות קרא לי לחדר עם רופא, עובדת סוציאלית, ואז הנחיתו את הפצצה. בגיל 5-6, הבחנה סופית, לפני זה רק טרטורים. שהיינו בקופה, שהבחנו את הילדה, שהיינו בהתפתחות הילד. קוראים לה תסמונת Green to be, וכשתגיעו אני אסביר לכם ואפרט לכם. את באמת מאמינה שזה זכות או שזה משהו שהתרגלת להגיד? קיבלנו מתנה שמוליכה אותנו לכל הדרך, ומתנה שמחזקת אותנו וכיפית. אז אני חושבת שזו זכות גדולה להיות אימא שלו. לא, ולא, ולא, ושוב פעם לא. לא מקבלת את זה כזכות, זה המציאות פשוט. כשהוא נולד שאלתי את עצמי מה עשיתי לא טוב לקדוש ברוך הוא שהוא החליט להנחית עליי את הפצצה הזאת, והיום אני מסתכלת עליו ואני שואלת גם על הקדוש ברוך הוא, כן, ואני שואלת מה עשיתי טוב שהוא החליט שאני ראויה לדבר המדהים הזה. אני קיבלתי מתנה מדהימה מבורא עולם, שזה הילדה היפה והמדהימה שלי, והיא מושלמת. לא הייתי רוצה שזה יהיה אחרת בשום צורה ושום דרך. איך את חזקה ולא נשברת? חזקה לא נשברת? נשברת המון. גם בוכה המון. צועקת, כועסת, עצבנית. אין מה לעשות. מתמודדים עם מה שיש ואוהבים בכל הכוח. אני חושבת שהוא נותן לי הרבה כוח. עצם העובדה שהוא קם בבוקר ומחייך, זה הכוח הכי גדול שלי, ומשם אני שואבת את הכוחות. מי אמר שאני חזקה? אני נשברת לפעמים. אני חושבת שנקודות השבירה שלי זה מה יהיה אחרי שאני לא אהיה פה. את מצפה שהתייחסו לילד שלך כמו לילד רגיל? אם הילדה שלי מתניידת בכיסא גלגלים, זה לא אומר שהיא בדברים אחרים, היא לא רגילה. אני רוצה שיתייחסו אליו כאל ילד מיוחד וכאל ילד שזקוק לתיווך וזקוק לאמפתיה. לא, ממש לא, לא הייתי רוצה. לא הייתי רוצה שיתנו לה יחס מיוחד, אבל גם לא הייתי רוצה שיגדירו אותה בתור ילדה רגילה. אני יודעת שאי אפשר להתייחס אליו כמו לילד רגיל, כי יש לו את המורכבות שלו, אבל בשורה התחתונה מי מאיתנו לא מורכב. נכון. לכל בן אדם יש צרכים. פשוט הצרכים הם שונים מאדם לאדם. נכון. מה אתה מצפה מהסביבה? להפסיק עם השאלות. אני מצפה שיבינו ויכילו שיש ילדים שונים. הכי קשה לי זה המבטים כאילו של פתאום, את בסדר? אז בא לי כאילו להגיד, ואתה? בכלל לא מצפה מהסביבה, הם לא חייבים לי כלום, אני לא חייבת להם כלום. למי שמתאים מתאים, למי שלא מתאים לא מתאים. פשוט תהיו סובלנים, נחמדים ותכילו קצת יותר.